הפיגוע הקשה הלילה בירושלים לא עצר את לוחמי גולני. 12 לוחמים אמנם פונו לבתי החולים, אבל חבריהם הגיעו גם הגיעו אל רחבת הכותל. אנו לוחמי גולני של מחזור נובמבר 19, נשבענו פה אמונים למדינת ישראל בכותל. מחבל ניסה לפגוע ברוח עם ישראל וברוח צה"ל, ואנו לוחמי גולני נמשיך את המורשת, לחזק את עצמנו ולא ניתן לשבור את הרוח. הבוקר כבר שוחררו מרבית הפצועים. למרות הכאבים העזים, הם ידעו שטקס ההשבעה לצה"ל בבסיס האימון של החטיבה ברגבים הם ממש לא מתכוונים לפספס. גם המשפחות הנרגשות של מאות החיילים שנשבעו אמונים לא התעלמו מהפיגוע בבירה. ברוך השם, היה נס גדול. שמעת בטח שתפסו את המחבל תוך כדי הטקס. ברוך השם. היו שהודו שהפחד אחז בהם, אחרים הצהירו שאירוע כזה רק מחזק אותם. בבוקר נלחצנו, אבל האמא שלך הודעה שהתקטרו עם המפקד, ואצלם הכל בסדר. שום פיגוע או פעולה פחאית כזו או אחרת לא תעצור אותנו, ואנחנו נחושים כתמיד לכל משימה עד הניצחון. 18 שעות אחרי הפיגוע הקשה, טירוני מחזור נובמבר 2019, לוחמי גולני סגרו מעגל ונשבעו אמונים לצבא ולמדינה.